ינון מגל ואסי ישראלוף. 1 2 אתם לא מאמינים מי נמצא איתנו, איזה כיף, איזה חג כיפי זה, שאתם קצת משתתים, התחפשתם היום. אני כבר שיקור, אתה שיקור, אה, אתה שיקור, עד לא ידע, אינון, עד לא ידע. חכה, זה רק ההתחלה. עד לא ידע, הכנתי שיר, אתה יכול לשים את השיר שנייה? אני חייב להלשין שאינון פה רוקד, ממש רוקד באופה. רואים אותנו בזה. אה, רואים את זה? צייצו את זה בטוויטר, יש ציוץ, איפה נטע? ענת, למה התחפשת? רואים, לא? כן. מה? זה, מה קורה ברדיו? אנחנו בלייב פייסבוק. אנחנו באח הגדול. ולייב בטוויטר. והכל מצולם. אנחנו כל יום מצולמים, אבל היום פי כמה וכמה, ועוד מצלמה, ועוד עניין. אני פשוט שואל לטובת המאזינים כמוני, שמקשיבים כמו פעם, ברדיו, באוטו. לא רואים. אז ענת מחופשת לחתול, למי שעדיין לא הבין. ולמה אני מחופש? לנחמן, לברסלבר. כן, אתה מחופש לברסלבר. אלף, חצי פאה. חצי פאה. סבבה, זהו. הוא יש לו בכלל מסיבה, הוא הולך הביתה ושם יחגגו. מסיבה, זה לא מסיבה, זה סעודת פורים. סעודת פורים, אפילו שר מתקן אותי. בדיוק. זאת שלא מבינה שום דבר ביהודים. מי עורך ומפיק אותנו? תכף בואו נעשה זה. שר פלסנר ורבי אבדר על השידור, עידו כהן, עדן בן ארי באינטרנט, ונטו יערי מנצח פה על כל הלייב פייסבוק וכל המצלמות וכל זה. קוראים פה הרבה דברים גם. עשי. תוך כדי אני רואה, וואו, זה טירוף. עשי, אתה כותב את השם שלך בפי בסוף או בבית? אני בפי, אני בפי, כן, פי סופית. תמיד שואלים אותי אם אני בבית או אני בדוד דוף. אז זהו, גם אני. אז אני בבית. פעם אחת תסבירו לי מה ההבדל בין יששכר עוף לישכר עוף, בין דוד דוף לדוד דוף. שאלה, מה זה יפה? אני אגיד לך. מעניין אותי איך זה בצד שלך. אצלנו זה אבא שלי רוסי. אוקיי. והבולגרים זה עם פי סופית בסוף. הבולגרים זה עם פי סופית? כן, כן. יששכר עוף, לדעתי... לא, זה יששכר עוף. חכה, ההוא יששכר עוף אבי. כן. בסדר, אז נדמה לי שהם בוחרים... מה זה בית ומה? מתי זה בית ומתי זה פי? תראה, בית זה אמור להיות בוחרי. בית זה בוחרי? בית זה בוחרי. נכון. ופי סופית, אני עוד לא מבין מה זה. בולגרים, בולגרים. יש מצב שאני בולגרי? בדוידוף, יש מלא דוידובים בולגרים. בולגרי זה בוסם, זה סיגרים, זה לא פשיזם, זה לא פשיזם. אסי, מה אתה אומר על הפרסומת של הילד שקד? נשבע לך, לא ראיתי אותה. וואו, לא יכול להיות. שימו לו אותה, שימו לו פרקשן. לא יכול להיות. לא יכול להיות. לא, לא ראיתי, נשבע לכם. לא ראיתי. אוקיי. טוב, להשוויץ בפשיזם זה לא כל כך, אבל בסדר, אני צריכה להתהפך פה היום, אז אני... לא. רגע, רגע, בוא נעשה סדר. בני, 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 אוקיי, בסדר. עוברת מסך, מדהים. ובסוף היא אומרת, זה מריח לי כמו דמוקרטיה. אני לא מקבל את זה, בעיניי זה פשיזם, אני חושב שזה מפלגה פשיסטית. מה קרה לך? זה דברים שלא עושים צחוק עליהם. מה קרה? זה רק מראה, מציא דיבתנו רע בעולם. לא, אבל אי אפשר ככה לסתום לנו את הפה. לא, אבל כאילו בכל זאת, מה זה הדבר? וגם הסקסיזם הזה. אתה סותם לנו את הפה.
זה מעורס את הדמוקרטיה, כאילו... יש לכם קנאה, כי היא אישה כל כך יפה. לא, זה לא קשור, אבל זה... והצטלמה בבית עשירים, של אחת מהמפלגה שלנו, נכון? אבל למה? אולי איזה שאלה בכלל, הבית? אלונה ברקת, זה של אלונה. אה, אוקיי. זה בית מדהים. זה נראה טוב. זה נראה טוב. זה שתי קומות, שלוש קומות, ארבע קומות. לא, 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 אל תגיד חבל. אל תגיד חבל. המילה היפה בעברית חבל. אל תגיד חבל, ואנחנו דמוקרטיים, ואנחנו לא יסתמו לנו את הפה. טוב, מה אנחנו עושים היום? אנחנו מראיינים אנשים? טוב, שמה. גם מראיינים אנשים, אבל קודם כל אני רוצה זה. זה בגלל שזה פורים היום, אז אני רוצה שאתה, לחפש אותך, להפוך פה את היוצרות, אוקיי? אתה תתחפש לשמאל, ואת מחופשת לימין. עכשיו אתה היית הילד, נכון? הייתי הילד, לגמרי. יפה מאוד, אז יש לי שאלה. אני בן הילד. אני נורא רוצה שתגיד לי אתה, הבחור השמאלני פה, מצד ימיני, למה אני צריך להצביע לשמאל? תראה, חלס, כמה אפשר עם ביבי? אתה יודע, באמת, השחית פה את המדינה, השחית פה את המדינה, קנה צוללות בשביל... מחר צוללות למצרים בשביל לשלשל 16 מיליון. אני רוצה להתערב. תודה על 10 שנים, אנחנו ממשיכים מכאן. אני רוצה להגיד לכם משהו, ולחיינון שפתאום התהפכת, איזה בושה. אנחנו צריכים 117 שנים של רמטכ"לים, תגידו? 10 שנים מדהימות יש לנו, מדהימות. מה לא קרה כאן? כלכלה מטורפת. הכי טובה אי פעם, אומרים, כן? הכי טובה אי פעם. עשור מוצלח, שגרירות בירושלים, נשיא שאוהב אותנו, סוף סוף הצלחנו להעיף את הנשיא הזה. אבל לא נמאס לך מכל השחיתות הזאת? לא נמאס לך מכל השחיתות? איזה שחיתות? יש, מה, תיק אלף, סיגרים, לא מפריע לך? די, אסור לעשן סיגרים. תקשיבו, אני... אסור לעשן סיגרים? על מה? תראו מה עשה לנו פורים. אז זה כל כך הגיוני מה שאת אומרת, וכל כך הגיוני מה שאתה אומר. נכון. אני לרגע מאמין לכם. לא מחליפה את ביבי בעד כלום. לא היה כלום. וצרה? כי אין כלום. שרה זה חלק מעסקת החבילה? אני יכול... ואל תעזוב את שרה. מה אתה רוצה משרה? תשאירי שרה, שרה. שרה, שרה, שרה. חבר'ה, בלי לערב משפחה, אני מבקש. בלי לערב משפחה, אני רק רוצה לשאול שאלה. את הצד, את השמאל. זה לא שמאל בעצם. גנץ נגיד. אנחנו לא שמאל, אנחנו ימין, אנחנו מרכז ימין. שמאל, אתם שמאל. אבי גבאי אומר... אבי גבאי אומר שזה ימין. שמאל חלש. אני חיסלתי... אבי גבאי אומר שאתם ימין. וביבי אומר שאתם שמאל. לא, אנחנו מרכז ימין. אני חיסלתי את אחמד ג'אברי, אני חיסלתי את אבו ג'יאד, אני חיסלתי את מוסטפא דיראני. סליחה. אתמול היו שני סקרים, אדוני. אני רוצה להגיד לך משהו. אני חיסלתי את הסיכוי שלי להיות ראש ממשלה. אתמול היו שני סקרים. תגיד לי, אתם יכולים בלי טיבי? זה פשוט פייק ניוז. מה אתם יכולים בלי טיבי? הפייק ניוז זה. איך אתם יכולים בלי טיבי? זה פייק ניוז זה, זה פייק. מה איזה טיבי? מה טיבי? אנחנו נקבל 40 מנדטים. הגוש שלנו. תקשיבי טוב. הגוש שלנו. דוריה, דוריה. תקשיבי טוב. דוריה. אני אקבל 40 מנדטים. אני אקבל 40 מנדטים. 40 מנדטים. הנה. או, תראו מי על הקו. יש לנו. יש לנו. גדי וילצ'רסקי. אוקיי. כפרסומת ברייק זהב קטן. המסטול של זהות. מפלגת המסטולים, יאללה. טוב. כן. ברייק זהב קטן ו... וחוזרים. מייז, מתאר המים המתקדם בעולם לברי המים תמי 4, שהופך את המים לאיכותיים וטעימים יותר. שטראוס מים, כוכבית 6944. אני חייב לומר שאני עדיין מנסה להבין את התפקיד שלי. אני רוצה... להיכנס בין שניכם זה כמעט בלתי אפשרי. אפילו שהתהפכתם בימין ושמאל, עדיין יש פה בלגן באופן. לדעתי, זה מה שנקרא ונהפוך הוא. זה מה שיש פה. מה קורה, גדי וילצ'רסקי? נורא קל להיות ביבי. נורא קל להיות ביבי. מה קורה, אתה בדאון? שלום, גדי. שלום, מה נשמע? מה, אתה בדאון? זה לא שעות לגדי, נשמה. חג שמח, אסי ישראלוב. גדי, בוקר טוב, נכון? אתה לא איש של בוקר, גדי? אני לא איש של בוקר, אבל בדיוק הילד שלי יושב לי עכשיו ברגעים אלה ממש על הראש, אנחנו רואים יובל הבולבל. אוי. כן, אתה יודע, אחרי כל כך הרבה קאמת ביסורי אצל אבא שלו, כדי שירה גם קצת קומה. מה, יש לך ילדים? אתה מה זה סחי? נכון. סחי מדי, ילדים זה הכי סחי, גדי, ממש. סחי בלטה, כן. לא, אבל אתה בסדר. אני, מה שלומכם? מה קורה שם באולפן? על מה אתם מתבקרים היום? חבל שאתה לא פה, החבל של... אולי תבוא. התחפשנו. יש כיוון, גדי? יש כיוון, כן. מה אתה צריך? אני שר השיר הלל לביבי, והוא לא יודעת מה, וזהו. ומה, תגיד, מה אתה? מה אני? מה אתה אומר?
אני חושב שבמילא המדינה, כאילו, הזמן שלה הוא שאול, הוא קצור. לגמרי, הסיפור פה נגמר. אנחנו בשניות האחרונות. אוי, ובואי, שאול, נגמר. לא לייאש אותנו, חס וחלילה. כי מה? מה זה כמעט? כמעט, רק עצם הרעיון של לתת מדינה ליהודים, שמי היה הרעיון הזה לתת מדינה ליהודים, מה חשבו שזה יהיה פה, מה? לאיזה כיוון הם חשבו שזה יהיה? צחוק, יש לזה משהו. מה הם חשבו? זה כאילו, לקחו, קיבצו תחמנים מכל העולם, נתנו להם מדינה, כולם מתחמנים את כולם, מלך התחמנים הוא ראש ממשלה. מרחלים על כולם. כולם דופקים את כולם, ויאללה, מה? ימינו ספורים, לגמרי. תגיד, גדי, אני רוצה לשאול אותך שאלה רצינית, בסדר? אם אפשר, כאילו משהו רציני בפורים. אוקיי. עישנת פעם קנאביס? פעם? אני מטופל בקנאביס, קודם כל, ולדעתי גם חצי מהעם זה צריך להיות מטופל בקנאביס, אומרים שקנאביס, אלף תומכים בקנאביס רפואי, אבל לא בלגליזציה, אומרים, קנאביס צריך להיות רק למי שצריך. חבר'ה, תסתכלו על העם הזה. ילדים במקלטים, אנשים קסרים, קסיסות, לאופירה וברקו, יש תוכנית של שעתיים כל יום שישי, וזה סטטיק ובנאל תבורי, סופרים זמרים אחרים, אנחנו כל העם צריך קנאביס רפואי. לגמרי, אומרים רק למי שחולה, נו, זה בדיוק זה, כולם חולים. כל העם הזה חולה. אבל רגע, גדי, מה באמת, תראה, אני חייב להגיד לכם משהו לחמי. קודם כל, בזכותכם השיח על הדבר הזה, זה מדהים אותי שמדברים כזאת פתיחות פתאום על קנאביס בארץ, זה מדהים באמת. אבל מה הסיכוי שזה יקרה, כאילו שהדבר הזה באמת יהיה חוקי? כאילו, מה צריך לקרות כדי שזה יהיה חוקי? שהם יקבלו 20 מנדטים. עוד קצת מה, לא צריך 20, מספיק, אם אפילו 5 מנדטים. גם 4. לא, אבל אם הם יכנסו לכנסת זה יקרה, הרי הבוחרים לכם סטנים. יקרה. הבוחרים סטנים הם ישכחו לבוא להצביע, נשמה. הם ביום חופש, הם מהבוקר מהשני, מהבוקר בעניינים שתיהם. הסטלנים נוהרים לקלפיות. זה כאילו ב-4 בצהריים הם שואלים, רגע, הצבענו עוד לא, אני לא זוכר, הצבעתי. אני הולך להצביע. אני הולך להצביע, מה עוד פעם? הוא מסביע פעמיים, הוא פוסל את עצמו. האמת, אני מסכים לגמרי, התשדיר בחירות שאני הולך לעלות ליום מצלת בחירות, ולהסתכל למצלמה ולהגיד לציבור הסוצנים, חבר'ה, הסחים נוערים לקלפיות. גדול. אני אגיד לך משהו לדעתי רציני. באוטובוסים. אני אגיד לך מה, אני הבנתי את הקטע בבחירות האלה. כן. מה הדיל, אוקיי? מה הדיל? הדיל הוא, אוקיי, הבנו, ביבי הולך להיות עוד פעם ראש ממשלה, סבבה. הבנו, אתה הולך להיות עוד פעם ראש ממשלה, תהיה עוד פעם ראש ממשלה. אבל? אתה עושה לגליזציה. תן להשן בשקט. זה הדיל. הוא כבר חצי... זה הדיל. פייגלין נכנס 4-5, לא משנה מה. חצי אמר את זה שהוא הולך לעשות. נכנס לקואליציה בתנאי ללגליזציה. הוא כבר אמר שהוא ישקול את זה. כן, נכנס בתנאי ללגליזציה, ביבי ראש ממשלה ויש לגליזציה. תשמעו, יש פה בעיה שלא מדברים עליה באמת בסוף. כי ברגע שאין פה לגליזציה, מה קורה? יש מיליארדים. בחישוב קל זה 2 מיליארד שקל בשנה, שיכולים ללכת לחינוך, יכולים ללכת לאן שרוצים, שנזרקים כנראה לכל מיני בדואים או כאלה, שאני לא יודע מה... מאיפה אתה מתארגן, גדי? דבר פתוח. קודם כל, המיליארדים כולו הולכים לבדואים, הם הולכים לחבר'ה מתולדרס. לא, כאילו, מי שרוצה להשיג, נשיג, אז בוא נעשה את זה חוקי, ומי שבא לו להשן... אגב, בכל המדינות שכבר יש לגליזציה, דווקא פחתו האישונים, ואנשים... כן, טוב, אנחנו פה בתוכנית, הרבה ראיינו את פייגלין, ואנחנו אמרנו שאנחנו בעד לגליזציה והכל, אבל... אנחנו בעד? אבל, כן, אבל... אגב, ראית תשדיר שירות שלו, של גדי ושל פייגלין? מדהים. זה התחפש לפייגלין, והוא התחפש לגדי... היום בבוקר ראיתי את זה. מדהים, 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 גדי. שנייה, גדי, כבר אני נותן לך לדבר. אני רק אגיד, כאילו, אנחנו, אבל צריך לזכור שיש גם דברים שצריך להזהיר ביניהם. שבוע הבא, בעזרת השם, אנחנו נעשה גם אייטם על הסכנות, בקנאביס, בני נוער, עניינים וזה. זאת אומרת, אני מסכים. מה אתה אומר? שהוא מסכים. אני מסכים, לגמרי. אני חושב שקנאביס צריך להיות חוקי מגיל 21-2 בערך, בקופי שוט. אתה רואה מה אהבתי אצלו שהוא אומר? ולהפך, אני חושב שככל שהקנאביס יהיה יותר מוסדר ונוציא את הראש מהאדמה ונסתכל לו בעיניים, אנחנו נדע איך להתמודד איתו, כי כרגע מה שקורה בחוץ, המציאות, היא שבני נוער צורכים קנאביס בכמויות אדירות, הם מתארגנים גם ממקומות לא מקומות, הם מקבלים חומר על הפרצוף, וכל הסטלות, כל הסטלות הרעות שקורות, זה רק בגלל שהקנאביס הוא לא חוקי, יש כל כך הרבה זנים, וברגע שאנחנו נלמד על הזנים, וכל אחד ידע איזה זן אופן אותו. אנחנו נלמד, בהחלט, אנחנו נפתח בתי ספר מיוחדים שבהם ילמדו. לגמרי, כמו שיש שיעור חינוך מיני, יהיה שיעור חינוך של קנאביס. בתי ספר שלמים. כן, זה. מערכת החינוך בסוף זה יהיה הנושא, כמו שבנט אמר. המכללה לקנאביס. כמו שבנט אמר מתמטיקה, גדי וילצ'רסקי, שר החינוך, הוא ילמד על קנאביס. אתה יודע מה שמעתי? שר הבריאות, אבל רגע, מאז הטלגראס, כאילו, יש יובש, לא? יש בלגן, לא? יש בלגן קצת.
לא, זה פשוט, מתחלק עכשיו, הביזנס מתחלק לפחות סוחרים שנשארו בצד. בסך הכל, כאילו, עשו 42 סוחרים מתוך אלפי סוחרים. בואו נהיה בפרופורציה. טוב, הערכה שלך, אתם נכנסים לכנסת או לא? נכנסים בענק. וואלה. רגע, איזה מספר אתה? 12, לא? אני מספר 18, הריאלי זה מאוד. מאוד ריאלי. אתה נכנס? בטח. מאוד ריאלי. אתה מבין, אני דיברתי על 20, אתם מדברים על 4-5 והוא 18. הבעיה פה זה שגם כשהוא אמר שאם יהיה חוק, אז בגלל הסטלות, זה לא היה ברור, הוא אמר, אז יתחילו לישן בחוק בין 21 ל-22. אני רוצה לראות הרב חיים אמסלם, כן? כאילו... גדי, אתה צריך לעשות תשדיר שרואים סטלן שבא להצביע 4 פעמים בבחירות, זה הכל. למה לא? יאללה. מה שנקרא קנאביזציה. כבר ראשי בהצלחה, תיכנס לכנסת. שלום, שלום, שלום. שלום אורן חזן. אורן חזן. אורים, שמח, אורים, בשמחה, אנחנו סבבה. יושב ראש מפלגת... צומת. למה צומת, כאילו? למה זה לא? רגע. לפי דעתי מה שקורה עכשיו זה שינון רוקד באולפן ואורן רוקד בבית. אני תמיד רוקד, תמיד שמח. אצלנו יום יום חג ופורים זה... איך זה, אצל הפוליטיקאים פורים זה כל השנה. אני פורים חוגג בפורים, אז אני נהנה מנצל אותו. יש מסיבה, משתקרים עד לא ידע? גם אצלך? לא, הם פשוט מתחפשים, כולם שקרנים שם בכנסת. אורי, מה הקטע? תגיד, בואו, עכשיו רציני, הרי עכשיו רציני, מה הקטע לקחת את צומת וזה? אתה לא תעבור הרי את אחוז החסימה כלי. מה אתך? אתה באמת נראה לי שתית כבר על הבוקר. א' זה נכון, אורי, חזן, הוא שתה, אני לא, רגע, אני לא שתיתי. אתה לא מופיע אפילו בקצה של כל הזה. בדיוק, זו בדיוק הנקודה. אז תסביר. לא סוקרים אותנו כשמתקשרים. ושואלים בן אדם, שלום לגילך, בוא תגיד לנו למי אתה מצביע, הוא שואל מה האופציות, ואז הוא מקריב את רשימות המפלגות, השם אורן חזן בראשות צומת לא מופיע, לא נשאלים לא על צומת ולא על אורן חזן ולא על שנועה, יש אופציה של אם בן אדם שואל, אם רגע יש עוד משהו, אם תחליט אתה מפלגה אחרת, וכשלא סוקרים, אז הסוקרים בעצם... אורן, אתה סתם הולך בזבז קולות לימין, נו, עזוב אותך. אתה, אני לא, אתה יודע למה זה? זה בולשיט אחד גדול, ואני חושבת מפורמי, אתה בר ככה, האמירה הזאת למדות לבין. כי אם יש אנשים שרוצים להצביע לי, אז כי הם מאמינים בי, אז אני לא מבזבז לאף אחד קולות, כי אם הם מצביעים לי, הם לא רוצים להצביע לאף אחד אחר. ולכן אם יש מישהו שמבזבז לנו את הזמן, מי איתך במפלגה? מי איתך במפלגה? שאלתם אותי תשאיר ממנה את אור הנחש, הוא תבנה אותה מחדש, הוא בנתיך מחדש. וגרין למשל ראה אותי האדם הנכון בעת הזו, ולכן... אז אתה בעצם הממשיך דרך של רפול? תשובה אחד משמעית כן, אני לא מתבייש לומר את זה. הגיוני לא. אורי, תשמע. אתה יודע שיש לנו גם צעירות, יש לי את שר הארז חרדיה מ-100 שערים ברשימה, ויש לנו את הילד שליסל, העורכת לשעבר של גילוי דעת ברשימה, ויש את גיא רייב, שלקח על הגב שלו את כל ענייני מאורעות אוקטובר 2000, לחסום את כל הפורעים הערבים. בקיצור, רשימה מעניינת, בלי כוכבים. כוכבים יש בשמיים וטבעם ליפול. תן לו אנשי ארץ ישראל, אנשי העם, אנשי חברתיים שבאו לשרת. השאלה הכי מתבקשת זה... שאל אחי. מה נסגר עם השיער שלך, נשמה? כאילו... אתה מגנה? לא, חכה. כאילו היה לך קוצים, היית מגניב, ופתאום דפקת לנו ביבי סטייל כזה, שיער ארוך שאתה לוקח אותו כמו הלוואה הצידה. מה קורה, נשמה? מי הספר? מי הספר? לא, זה עושה אותך רציני, אורן, זה עושה אותך רציני. סבבה, מי הספר? בלי פרסומות, בלי פרסומות, נאוריי. לא, תגיד, פורי. נאוריי הוא מקסים. תשמעו קטע, מה שקרה, אני הרחתי, הוא אבא לשניים כבר. ולהתפפס לטראמפ, רציתי שיהיה לי את הבלורית המתפוצצת ברוח. אורן. לשבועיים הגעתי לספר, תשמע קטע. אורן, אבל התחתן... לשבועיים הגעתי לספר. אתה צריך להראות חתולה ולשים אותה על הפוני, זה הכל. יש לי חמוס על הפוני, נשמה, יש לי חמוס, אני לא צריך חתולה. אתה רוצה לספר אותי עם הרבה בעלי החיים? אנחנו עם חמוס חי על הפוני, אבל מה שקרה, זה שהייתי אצל הספר, בא מישהו, אני עם המכונה, מסדר קצת את הזקן, והוא בא להתלהב להצטלם, היא נתן לי מכה, אופ, גזלתי את כל הצד, הלכה תספור ונשאר את פוני על הראש. בקיצור, חיים ממה שיש. תגיד, אתה שתית קצת הבוקר, אורן, בינינו, את האמת, שתית קצת? לא, האמת שעדיין לא, אני בדרך למשתה, עדיין לא, אני שמח. לא, כי אמרתי, אולי פעם אחת לכבוד פורים וכאלה, תפתח את מה שהסיפור של האשפוז שלך בבית חולים, אתה זוכר בזמנו? אני בזמנו אמרתי שאני לא מתעסק עם עניינים שמתחת לחגורה. אורן, פורים, אורן. אז אני אומר לך, פורים, בואי, נון, בוא.
בוא, לא רוצים להוציא אותך מהארון בבוקר פורים, אז גזלתם לנו את הקרקע, גירשתם את הציבור שלנו. לא גזלנו. אני לא רוצה לשרת את המדינה. מה אתה נכנס? אנחנו חיים במצב שהמדינה לוקחת לנו את הקרקעות. אני עדיף למות מאשר לשיר את הטבע. יאו, זה גיוני. יאו. לא ראיתי את זה. איך לא ראית את זה? זה קלט. זה קלט. טוב, מי שלא ידע, מי שלא קלט מה קורה פה זה אורן חזן וזחלקה, מתוך אתר הטוב הרע והמכוער. הוא בעצם שיחק בסרט המקורי, לא יודעים את זה הרבה. נכון, נכון, התבגרתי קצת. אתה המכוער או הרע? השנים השפיעו אולי, אני דווקא טוב, מנתץ המחבלים, מגרש השמאלנים. מה האותיות שלו, אתם יודעים? זץ, יודעת מה הפירוש של זץ? אני יודעת מה, זץ? זה מכה. זה חתיכת מכה. אני רוצה להגיד לכם משהו על אורן חזן. אני באתי לתת מכות בכנסת. אני רוצה להגיד לכם משהו על אורן חזן. אני לא נעים לי להגיד, כאילו זאת, זה שתי אותיות, כאילו תגיד אתה, הראשונה. זין, זין וצדיק. הראשונה זה, כאילו שאלת קודם. חייב להודות. לא, לא, הראשונה זין זה בסדר. משהו? אני אגיד לך מה, זין לבד הייתה תפוסה כבר. ורציתי לעשות את השילוב. היה פנוי, אחרי הזין היה פנוי. מי תפס אותה? השטלן שהתחפש לכבוד הבחירות. אבל גם רציתי להוסיף, יוד ונון סופית היו פנויות, אבל לא רציתי בשביל המבוגרים, אז הלכנו על זה. והצעת השופט מלצר שאמר לי, זה זה טוב. זה חתיכת מכה. אמרתי לו, כן, אמרתי, אני נותן מכות בכנסת, בכנסת הבאה אני אתן לכם תחילת את זצים. אני רוצה לספר לכם משהו על אורן חזן. אני אגיד לכם משהו, גנץ זץ. גנץ זה. גנץ זה לא. זה יותר דומה לאריק וגנץ. רגע, רגע, רק לפני זה, לפני שאנחנו נפרדים, אני רוצה לספר לכם משהו לאורן חזן. יש לי חבר, לא משנה מי, לא נכנס לשמות. מי זה, מי זה? לא חשוב, הוא מכיר את אורן חזן מהתקופה שהיה לו בר, היה זה, היה פה שם. הוא אומר לי, תקשיב, תקשיב, זה בן אדם טוב. רק בר, רק בר, תגיד את הפנטזיות. אורן חזן, לא משנה. תגיד את הפנטזיות שלך. יכולה להיות ביקורת עליו וזה, ופה עזבו, לא נקרא לזה. בסוף הוא אומר, הוא בן אדם טוב, הוא גבר. היה עכשיו מישהו בתאילנד שנכנס לכלא, הוא אומר, אורן חזן היחיד שעזר לו וכאלה. הוא איש טוב, צריך לזכור את זה. כוונתו טובה. בחיים לא הייתי בבולגריה. תעזוב אותי. אז הנה, פרגנתי לך, אורן. לא הייתי. אם יש לך זמן בקיץ, ניסה טיול משפחות. אורן, מעדיפה את ניו יורק. תודה רבה, אורן חזן, תודה. תודה רבה, ביי, חג שמח. ידיים להשתלב בסומי. זה שיר בלופ היום כנראה. הוא מביא את זה. חייבים להשתלב בסומי, לבסומי. את השטייטל הוא מביא לפה. זהו. אתם מאזינים ל... ענה דודו, וינון מגל ואסי ישראלוף. התוכנית בחסות ורדינון, המשיקה את המגוון החדש לרגל החג, ב-30% הנחה לקונים ביותר מ-149 שקלים ו-90 אגורות. חג שמח מוורדינון. 103 רק בלד מרקט. מאות עיצובים חדשים לגופי תאורה במחירים שפויים. לד מרקט, תאורה מעוצבת. תכירו את הדור הבא של ביטוח הרכב. עכשיו, בהפניקס סמארט, עד 33% הנחה בביטוח המקיף לרכב. שאלו את סוכן הביטוח או חייגו, כוכבית 5, 4, 3, 2, זהו. למצטרפים חדשים, בהתאם לתנאי ההצטרפות והפוליסה, הפניקס חברה לביטוח בעם. פלורנטין סקואר, הפרויקט שסחף את תל אביב במחיר שלא יחזור. החל מ-35,000 שקלים למטר מרובע, כולל חנייה. כוכבית 34-38. קבוצת טריגו וסיטי על השקעות. המחיר אינו עומדן בלבד, בנייה עצמית. רק עכשיו, במחסני חשמל. סלולר, מחשבים ואביזרים במחירים הזולים ביותר בישראל. המחיר נמוך מדי. במחסני חשמל. פירות אביב מגישים. הענבים שאתם אוהבים, פירות אביב. שומרת הזורע במבצע פסח, הרשת המובילה לעיצוב הבית. 55% הנחה על המוצר השני והיקר שבהם. שומרת הזורע.
סייל באופטיקה הלפרין. שני זוגות משקפי שמש, שני זוגות, רק 200 שקלים. ממותגי הבית, הכי משתלם באופטיקה הלפרין. אין כתם מבצעים. יש לכם שאלה על מחשב מק או אייפון ואין מומחה בסביבה? איי דיגיטל גאה להציג. איי אקספרט, הדרכות אישיות, טיפים ושירותי מומחים למוצרי אפל ללקוחות איי דיגיטל בלבד. איי דיגיטל, המומחים של אפל בישראל. רק עכשיו, במחסני חשמל. סלולר, מחשבים ואביזרים במחירים הזולים ביותר בישראל. המחיר נמוך מדי. במחסני חשמל. שישי חקלאי בסרון המרקט, היריד הכי טרי בעיר. בכל שישי, משמונה בבוקר, שפע דוכנים של תוצרת מקומית, ארוחות ברנץ' מכל העולם, ועשרות מוצרים במחיר חקלאי מיוחד. סרון המרקט. את פורים הזה חוגגים במול החוף וילג'. קרנבל ברזילאי, רקדניות סמבה, מופעי קרקס מרהיבים ועוד מגוון בילויים לכל המשפחה. 21 במרס, מול החוף וילג' בכניסה לחדרה. הכניסה חופשית, החנייה חינם. ישראל בוחרת מגה ספורט, קולקציות חדשות ומבצעים מדהימים. נייקי, אדידס, סקצ'רס, מיזונו, ריבוק ועוד. מגה ספורט, מגה ספורט. רשת הספורט של ישראל. מחכים לכם בסניפים. המנגבים, המגוונים, המרימים והמורידים. לא משנה איזה טיפוסי משקפיים אתם, סופר פארם אופטיק מזמינה אתכם לפתוח את הקיץ במגוון משקפי שמש רייבן מ-299 שקלים ביבוא מקביל. סופר פארם אופטיק, כבר רואים יותר טוב. כפוף לתנאי המבצע. הורים יקרים, משרד החינוך שמח להזמינכם לרשום את ילדיכם לבית הספר של החגים. מסגרת חינוכית מסובסדת לילדי הגנים בני 3-6 ולילדי כיתות א' עד ג', 5 ימים לפני חופשת חג הפסח, בזמן שההורים עדיין עובדים. מסגרת מסובסדת לילדים, תוכנית העשרה בתחומי האומנות, התנועה, התרבות והמוסיקה. מהרו, ההרשמה בעיצומה. פנו למחלקת החינוך ברשות המקומית או ייכנסו לאתר משרד החינוך. חג שמח! הפורים הזה חוגגים בבן המשקעות. ועכשיו, מארז וודקה בלוגה 1 ליטר, פלוס קוס ב-119 שקלים ו-90 אגורות. ועוד מגוון מבצעים לחג שתואבו במיוחד. בן המשקעות, לעשות שמח. המבצעים לחברי מועדון ומצטרפים חדשים כפוף לתנאי המבצע. צריכה מופרזת של אלכוהול, מסכנת חיים ומזיקה לבריאות. 103 אתם מאזינים ל... עוד אחד הגיע. ענה דוד רון, מגל ואס ישראל. כל הצאצאים של ינון, איזה ארבעה מדהימים. זה הקטנצ'יק. שלום איתן כבל. שלום. חג שמח. חג שמח. מה קורה? הכל בסדר, ברוך השם. טוב, אס ישראל אוף, אתה מוזמן לדבר עם איתן כבל. איתן, מה שלומך? אני ממש טוב. תשמע, יש פה חגיגת פורים אמיתית, הילדים של ינון פה, מצד ימין וזה, וכולם מחופשים וממש... ממש כמה יש ילד, כמה לינון יש ילדים? ארבעה בנים. וואלה, לי ארבעה בנות. וואו! אז רק שנייה. תתחילו להתכונן. מה אתה עושה ב-11:30? תתחילו להתכונן. אפשר איזה שידך קטן, לפחות בין אחד מהם. איתן, יש לי שאלה רצינית בשבילך. אני אומר לך, בנות שלי מדהימות, ינון. איתן, יש לי שאלה רצינית בשבילך. ישבנו קודם, טוב. תגיד לי משהו. אתה הרי למדת בישיבה, למדת זה. למה צריך לשתות בפורים? תשמע, אני אגיד את זה ככה, כל הקטע הזה של ונהפוך הוא, פעם אחת ופעם עד שלא נדע, בין ארור המן לברוך מרדכי, אתה יודע, במובן הזה, ככה אני לפחות מבין את העניין הזה. תראה, אני אגיד לך מה, אני לומד עם מישהו חרדי, משתדל ללמוד פעם בשבוע, ודיברנו, קראנו מגילה, מה הוורד שהוא נתן? אז הוורד שהוא אמר, והוא פרי ספיריט כזה, הוא אומר, תקשיב, הרי יש פורים ויש כיפורים, נכון? כפורים. נכון, נכון. הוא אומר, פורים, יש פרשנות שהוא יותר מכיפורים, וכיפורים, הוא בתוך הטבע, הוא בתוך הרציונל, הכיפורים, כן? בתוך הרציונל, הכיפורים שאתה שותה, וזה המצווה לשתות, אתה יוצא מעל הטבע, שכל העניין של המגילה, שהמן עשה את הפור, בשביל שאתה יודע, להראות שאין שום הבדל בין שבת ליום חול, בין חג, נכון. זה מה, הפור מנצח את הקדוש ברוך הוא, והקדוש ברוך הוא, שהוא מעל הטבע, הוא ניצח את הרציונל, אתה מבין? להגיע וכן, למקום שהוא מעל הרציונל. ולכן, את זה הוא אמר כשהוא נוסיף, שיקור קלות, כן, שתבין את זה, איתן. ולכן נוסיף ואומר לך, כן. יש מי שאומר, שהשערי שמיים, התפילה ביום בפורים, מתקבלת, יש מי שאומר, לפחות על פי הקבלה, כך אני קראתי, אפילו יותר מיום הכיפורים. כן.
כן, אגב, שאלתי את הרב לאו אתמול, שהוא הרב של הבית כנסת שלנו, מה העניין, אז הוא אמר לי, בפורים, ביום הכיפורים, בפורים הרשעים הצדיקים מתחפשים לרשעים, ביום הכיפורים הרשעים מתחפשים לצדיקים. זה מה שעשינו, זה מה שעשינו כאן. זה נחמד. עשי. כן. אני אומר שזה מדהים שקודם כל כל חג שלנו היהודים זה תמיד קשור בלהתמסטל, שזה מגניב, אני אוהב את זה. אנחנו מחפשים סיבות, הרי גם בשבת נגמרת התפילה, יאללה מחיה, שותים כל הזמן. נכון. וגם שמתי לב בדת שכל חג הוא הכי חשוב מכולם. כל פעם שמגיע החג, זה החג החשוב. הוא הכי חשוב, השמיים פתוחים, זה הזמן לבקש, אגב זה מדהים, בעיניי זה אפשר לבקש 24-7, לא קשור. אוי אוי אוי, טוב, אני רק נזכרת סתם בטבח גולדשטיין, וכשכולם רצו רגע, איתן, תעזור לי. היי, גם אני פה, גם אני פה. פורים בשמחה, פורים בשמחה, פורים בשמחה. אנחנו זוכרים. איתן, דווקא אני יכול לדעתי, איתן יהיה מליץ יושר על חנן פורת בעניין הזה, שאמר שבסוף יש מצווה להיות שמח בפורים. יופי, אוקיי. אמת, אני קפתי אותו. טוב, אסי, אתה... מה אתה אומר על זה, איתן? אני אומר, זה נכון, חנן היה באמת, הכרתי אותו אישית, הוא גם שרת בגדוד ששרתתי בתקופה. וואלה. כן, כן. לא, היה איש מיוחד מאוד. אפילו הייתה זכות לבני הכיתה שלי, אתה יודע, התמונה המפורסמת ביותר שיש של גוש אמונים, שזה בסבסטיה, שחנן פורט ולוינגר זכרונם לברכה נישאים על כתפיים, ומי שנושא אותם על כתפיים, אתה כבר מזכיר את חנן, זה בני הכיתה שלי. וואלה. אתה היית בסבסטיה? כן, היינו באזור שם, תמיד אני אומר מאחורי... אגב, אני גם הייתי שם בסבסטיה. באמת. טוב, אוקיי. טוב, חבר'ה. הייתי בן 7. אני רוצה לחבר... לא, לא. אני רוצה לחבר את משה כחלון לאיתן כבל. בבקשה. קודם כל, מה נשמע איתן? מה שלומך, מותיק? ברוך השם, אתה תשמע האמת כמו רענן כהן. לא בדיוק רענן, תשמע, בכל זאת, גם פורים וגם קצת שתיתי, אז אתה יודע, לא כל דבר, לא צריך להגיד כל דבר. תשמע, אני חושב שזו שאלה נורא נורא פשוטה, בתור שר הממשלה, שבכל זאת מכהן, ואני גם לא יודע איפה אני אשב בסוף, אתה יודע, אז יכול להיות שאני אלך או עם גנץ או עם ביבי, מי שינצח, זה לא משנה, העיקר לדאוג לעם, ואני מבטיח לך שאנחנו נעבור את אחוז החסימה בוודאות, יש לנו את הסקרים שלנו. אני באמת מקווה מאוד שתעברו. כחלון. מה עצוב? אתה בוכה כאילו, אתה כבר ממש כמעט בוכה, אתה מתחנן לקולות, מה? אני חייב לומר לך, אני לא מתרגש מהסקרים האלה. בסופו של דבר, גם שנה שעברה, בבחירות הקודמות, גם ביבי היה 5 מנדטים מתחת למפלגת העבודה, ובסופו של דבר היינו מה קרה. אוי אוי אוי, תגיד מה? מה מפלגת העבודה? אני רוצה לשאול את איתן מה עם מפלגת העבודה. איתן, איזה מקום אתה? 13 משהו? לפי הסקרים אני רואה את המקום שלי משקפת 20 על 120. לא, לא, ראה, לא, אמיתי, אמיתי. באיזה מקום אתה? 15. 15? כן, לא פשוט. וואו, עכשיו אמיתי, תגיד לי, מה אתה הולך לעשות? תראה, קודם כל, לא אלמן ישראל. יש הרבה, אני קודם כל העליתי את שמי, העלו את שמי להתאחדות לכדורגל. באמת? כן, כן, כן. אני התחלתי לעסוק בעניין הזה, אבל... בראשון השישי גם צריך לדאוג לפרנסה, וגם זה ברוך השם. צער אומר שיש לך סיכוי טוב. צער פלסנר אומר, העורך שלנו, שיש לך סיכוי טוב. בעזרת השם. תדעו לכם, זה קשה. בתור אחד שהיה חבר כנסת ויצא, אמנם הייתי, והייתי עוד זמן קצר, איזה 9 חודשים. כמה שנים אתה בכנסת? קדנציה שלישית. אני כ-20 שנה. 20 שנה חבר כנסת. לצאת מהמקום הזה, שהוא בסטטוס מסוים, שהוא במעמד מסוים, שאתה רגיל למשהו, אתה יודע, לאיזה סוג של דפוס התנהגות כשאתה מגיע למקומות, לצאת, זה לא פשוט, נכון היית? נכון, זה לא פשוט, אבל אני יכול לומר לכם, עם כל הקשיים והבעיות, אני שלם עם זה. זאת אומרת, יש בי איזו שלמות גדולה, מאוד מאוד עוד טרם הבחירות. אני לא יודע עכשיו, זה לא יום של שיחה פוליטית, אבל כן, אני זורם. אתה לא מצטער שהתהפכת על גבאי? אני לא רוצה לפגוע במפלגה שלי היום, אבל אני אומר לך, גם בפורים, הייתי עושה בדיוק את אותו דבר. וואלה. באתי מהמקום הכי פנימי, וכפי שאמרתי ללא מעט חברים, שאילו לא הייתי עושה זאת, הייתי מסיק להיות את איתן כבל, ואותו יום פורש. אתה מצביע עבודה? אני מצביע עבודה בוודאי. כן? וואלה. כן, לגמרי. מה הניתוח שלך? תן לנו איזה ניתוח על הסיטואציה בבחירות שלנו. תראה, אני אומר את זה כך, יש שני כוחות גדולים, הליכוד וכחול לבן, והשאלה היא עד כמה בסוף זה יהיה ראש בראש, דרך אגב, נתניהו לא סתם תוקף את כחול לבן,
כי הוא בדרך הזו מגייס את הכוחות בתוך הבית. זה בסוף, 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 זה עדיין מאבק בתוך הגושים יותר מאשר בין גושים. והסכנה הגדולה שכולם מבינים, שעלול להיות מצב שבו כחול לבן יכולה לשתות את הגוש עצמו, ולא יישאר לה עם מי לעשות קואליציה. שזה אבל אותו גם, דבר. גם בימין. גם בימין. נכון, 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 נכון. אפילו בימין יותר, כלומר בימין יש יותר מפלגות קטנות על סף אחוז החסימה שיכולות להסכן את הגוש. נכון, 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 אבל עדיין, כיוון שהמפלגות הערביות, או בוא נאמר גוש מרכז שמאל מתחיל מ-107 חברים לספור את עצמו, אז זה מגדיל עדיין את הסיכוי של גוש הימין, ויכול להיות שבסוף אנחנו נמצא את עצמנו בממשלת אחדות, זה לא מופרך. מה זה אנחנו? כחול לבן או העבודה? העבודה. כחול לבן, אני מדבר במובן הזה. כחול לבן? כן, כן. למרות ש, למרות שגנץ אמר... ברור, לדעתי זה ספירות מאוד ריאלית. כל מה שאמרו, כל מה שאומרים, חברים... גם אתם כבר ותיקים. כולם שורחים שגם בסוף טראמפ הולך להניח פה איזה תוכנית מיד אחרי הבחירות. בואו, כולם גיבורים גדולים עכשיו. הסיטואציה שמטרידה ומטרילה את ביבי בשורה התחתונה עלולה להיות שחלק מגוש גם ימין יאמר שהוא רוצה להמליץ על מישהו. אני אומר לכם, זה הולך להיות הרבה יותר מורכב ממה שזה. אוקיי, עכשיו בשאלה של מה שנקרא... אולי יהיו בחירות עוד שנה וחצי אותם. סיפורי היום סלש ספינים. מה דעתך בקצרה, כן, על האחד צוללות, אחד פריצה לטלפון? תראה, העיסוק בדברים האלה הוא בעצם, וכל אחד לשיטתו לוקח את זה למקומות שהוא לא צריך באמת לדבר. זה הכל פוליטי או שיש פה גם עניינים רציניים? תשמע, לגבי הצוללות, תראה, זה כבר זה נמצא במשטרה. לא, צוללות וביבי אני שואל. צוללות וביבי. אתה, התחושה שלך, ביבי עשה משהו משיקולים לא עניינים? זה צוללות ביבי ואיסקייפ לדה ביבי. אני לא, קשה לי להאמין, אני באמת גם רוצה להתפלל שבעוצמות ובסדר גודל כזה ביבי לא עשה דבר שעלול חס וחלילה לפגוע בביטחונה של מדינת ישראל, אבל יחד עם זאת יש לי הרגשה שהוא הרבה יותר מסובך ממה שהוא מנסה לומר. לדעתי בסוף הסתבר שהמקום הכי עמוק שהוא נמצא בו זה יהיה בצוללות. אוקיי, מעניין. ולגבי הפריצה של הטלפון, זה רכילות? זה רכילות או שיש פה עניין אמיתי שאיראן מחזיקה חומר על מישהו שיכול להיות ראש ממשלה, חומר אינטימי? לא קונה את זה. לא קונה. אני חייב לומר שהשיח הזה קצת מעצבן אותי, כי אני חושב כי אנחנו העם, העם שלנו כבוחרים, בסופו של דבר, הבחירות האלה במאבק על מי מתאים יותר, מי פחות, וכל מיני השמצות. מה עם הבעיות שיש פה ביום-יום? אף אחד לא מדבר על המיסוי ועל בתי החולים ועל החינוך. ועל הבריאות. אנחנו מתחילים. ועל הבריאות. כן, איתן, תענה לסיום. שנכון לרגע הזה, אין מערכת בחירות במובן הקלאסי האמיתי. לגמרי. יש קנאביס. זאת אומרת, זו הפכה להיות מערכת בחירות של פירוטכניקה. כן, אישית. דברים על לגליזציה. זה פורים, זה פורים. לגליזציה. כן, כן. מערכת בחירות פורים לגמרי. שאם בן אדם באמת, אזרח מן השורה, נכנס מאחורי הפרגוז ואומר, וואלה, עזוב עכשיו ימין שמאל. אני רוצה באמת לשקול את הדברים בשיקול דעת נימה, ומצביע עבור מפלגות. טוב, אני רוצה להגיד לכם לסיום. הרי ישראל במקום 13, למרות שירדנו שני שלבים במדד האושר, האושר באלף. וואו. כן, כן, כן. באלף? באלף, אחר של באלף. חייב איניש, לי וסומך. חג שמח, איתן קבל, איתן קבל. 20 שנה ליווית אותנו, איתן קבל. תודה לך על התקופה שליווית אותנו. ינון מגל, רגע, רגע. אם אולי יושב ראש ההתאחדות הבאה. אולי. אולי מפלגת העבודה יהיה לך 15. לא, זה לא יכול לקרות. אולי 16. זה לא יכול לקרות. אולי כן. מי ששתה פה בינתיים זה אני, לא את. טוב. תגיד לך שרוב הסקרים הולכים דבר, אם הם טועים. שאני אצטרך להגיע לדילמה הזאת. נכון. תודה איתן. תודה. תודה לכם. יאללה. רוב הסקרים טועים לצד הימני, לא לצד השמאלי. אה, באמת? כן, נכון. לא ידעתי. פרסומות. לא ידעתי. פרסומות. ינון, לא הבנתי דבר. אתה אומר לי, דבר כל פעם שאני מדבר, אתה עושה לי, עצור, תן לו לדבר.
גנדי בישראל. ב-28 במרס, דוקטור ארון גנדי, נכדו של מהטמה גנדי, ומחבר רב המחר מתנת הכעס, מגיע לתיאטרון הבימה להרצאה יחידה בישראל. זה קורה במסגרת כנס העשור לפעילות הקו של אורלי וגיא. לרכישת כרטיסים, כנסו לאיבנט באז או לעמוד הפייסבוק אורלי וגיא. היו השינוי שאתם רוצים לראות בעולם. הפורים הזה חוגגים בבן המשקעות. ועכשיו, זוג ינות בלונן גבורץ ריזלינג, 750 מיליליטר כשר, ב-79 שקלים ו-90 אגורות. ועוד מגוון מבצעים לחג שתואבו במיוחד. בנם השקעות, לעשות שמח. המבצעים לחברי מועדון ומצטרפים חדשים כפוף לתנאי המבצע. צריכה מופרזת של אלכוהול, מסכנת חיים ומזיקה לבריאות. רשת מחסני חשמל, חוגגת יום הולדת. רק עד יום שלישי הקרוב, לכבוד יום ההולדת, יינתנו מבצעים מטורפים, ועד 3,000 שקלים תווי מתנה לרשתות נאמן וברדינון. רק עד יום שלישי. לדוגמה, מסקי 50 אינץ' מ-990 שקלים, מקפיאים מ-550, קיריים מ-290, מסקי 60 אינץ' מ-1,490 שקלים, מכונות כביסה מ-850, שעונים חכמים מ-88 שקלים, מיקסרים מ-39 שקלים. חוגגים יום הולדת ברשת מחסני חשמל. גם מבצעים מטורפים, ועד 3,000 שקלים תווי מתנה לרשתות נאמן וברדינון, כפוף לתקנון. יום הולדת עד יום שלישי, ברשת מחסני חשמל. חגיגה כזו לעולם לא תחזור. המחיר נמוך מדי, במחסני חשמל. תכירו את הדור הבא של ביטוח הרכב עכשיו בהפניקס סמארט. עד 33% הנחה בביטוח המקיף לרכב. שאלו את סוכן הביטוח או חייגו כוכבית 5-4-3-2. זהו. למצטרפים חדשים בהתאם לתנאי ההצטרפות והפוליסה, הפניקס חברה לביטוח בעם. רציתם חבילה ב-29 שקלים מהקו הראשון? קיבלתם! וקיבלתם גם נפח אישה ענקי! רפרשו עכשיו לגולן טלקום ותהנו מחבילה הכוללת 100 ג'יגה גלישה, שיחות והודעות ללא הגבלה, ב-29 שקלים לחודש בלבד, וללא הגבלת זמן. להצטרפות, חגו כוכבית 0058, בקרו באתר או בחנויות גולן טלקום ברחבי הארץ. גולן טלקום, המון סלולר, מעט כסף. לקלול. כפוף לתקנון. כשאוהבים משהו, לא רוצים שהוא ייגמר. פירות אביב מגישים. הענבים שאתם אוהבים, פירות אביב. היי, ככה נוח דאום. חברים, בואו. אני היום רוצה רק תכלס. ביטוח רכב אני עושה רק בשירבית. תכלס שירות, תכלס מקצועיות, ומחיר שהכי מתאים לי. תכלס. עכשיו בשירבית, חודשיים מתנה בביטוח המקיף לרכב. חודשיים מתנה. כוכבית 2003, שירבית. כפוף לתנאי המבצע. אופטיקה אלפרין, קולקציית שמש רייבן 2019. 399 שקלים בלבד. 399 שקלים בלבד. אין כפל מבצעים. דלתות פנטום הסיגה. קולקציית קלאסיק, החל ב-1185 שקלים, כפוף לתקנון. דלתות פנדור, סימן שלא התפשרתם. שומרת הזורע במבצע פסח, הרשת המובילה לעיצוב הבית. 55% הנחה על המוצר השני והיקר שבהם. שומרת הזורע. תושבי תל אביב יפו, זה בשבילכם. פרויקטי דיור בר השגה מחכים לכם גם ב-2019. היכנסו עוד היום ל-tlvforless.co.il או לאתר העירייה ותחשפו למגוון הפרויקטים שיוגרלו השנה. בואו לגור בתל אביב יפו בפחות. 103 FM. אתם מאזינים לענה דודו, וינון מגל ואסי ישראלוף. 103 פורים, פורים, פורים. פורים, פורים, אתה יודע, אנחנו מדברים פה כשהמיקרופון סגור. כן, השיחות המעניינות קורות כשהמיקרופון סגור. בדיוק עכשיו, ינון, אתמול דיברנו, ינון ואני... רגע, סליחה, יש מישהי על הקו. איילת נחמיאס ורבין, חברת הכנסת. קצת לא מנומס, שבחורה מחכה פה על הקו, ואת מתחילה... פורים שמח. פורים שמח. אני התחפשתי לאוהדת ביבי, שרופה. איילת, אני רוצה שתקשיבי למה... כל כך קל, כל כך קל להיות ביבי. זה נורא קל. נראה אותם מתחפשים לאסי ישראל או... את יודעת מה, איילת, תקשיבי, אני רוצה שתקשיבי מה אסי אמר לנו בהפסקה של הפרסומות. תגיד לה את זה. מה? על העניין, על השיח פה שמתנהל. אני אמרתי בסופו של דבר שאני לא מקנה במקצוע שלהם, כי הם יודעים כל כך הרבה פרטים שבסוף אנחנו, האנשים הפשוטים, העם, אני לא מבין בפרשת
תרפז עד הסוף, וכן צוללות, לא צוללות, ואני לא יודע אם גנץ בסוף... אבל אתה כן מקשיב לתוכנית. לא... אני מקשיב, אבל אם האזינו לו האיראנים, אז בוא נדבר על... מישהו אמור להיות אחראי על ההבטחה שלו, הוא אחראי על הפלאפון. נהיה פה שיח בעיניי שהוא מתיש, פסיכי, חוזר על עצמו. לא מגניב. ככה אני... לא, אז למה אמרת שאתה מקשיב... סליחה, הילד, עוד שנייה. אז למה אמרת שאתה מקשיב הדוק לתוכנית? זה התוכנית. קודם כל, אני מת על 103, ואני אוהב רדיו, ואני אוהב מאוד את מה שקורה ביניכם תוך כדי, ואני רוצה להשכיל וללמוד עוד קצת דברים, אבל בסוף השיח של הבחירות האלה, אני מודה, אותי יתיש. השאלה אם לפי זה יצביעו, איילת נחמיאס ורבין. זה הסיפור. רציתי להפתיע עם תוכנית קונספירציה משלי, של איך זה שהדיבור על האיראנים הפתיע בדיוק שאנחנו לפני פורים. כאילו, איך זה יכול להיות? אז מתחבר אחר, לא? עם ההיסטוריה, כאילו, לא, כאילו, קטעים, נכון? פתאום האיראנים, הפרסים לשעבר, חדרו מחדש לחיינו, במלוא העוצמה. אני מצטערת שאני במקום רועש, כי גם אני צריכה לחגוג את פורים. כן, מה זה הלך? איפה את? איילת. את יכולה לספר לנו איפה את? כי במקום... זה הג'ונגל הישראלי של הילדים, כאילו, כמקובל במקומותינו, צריך ללכת מחופשים, לראות סרט, או לראות השגה, או לראות משהו. בדיוק. הגיע הזמן אגב, שמה קשור יעלו מופע לילדים. וואו, זה לא היה נורא, אנחנו חושבים על זה. אני רוצה להגיד לכם על הילד נחמיאס ורבין, שאומנם היא שמאלנית, אבל היא, יש לה לב יהודי, היידי שמאמי, לב יהודי חם, מסורתי, אוהב העם והארץ. היא השמאלנית היחידה. אמרתי, לצערי שמאלנית. אוי אוי אוי, השמאלנית היחידה שאוהבת את הארץ, כן, כן. בואי נדבר על זה, איילת. ענת, אומנם שמאלנית, זה לא היה כאילו, ההתחלה הייתה, אבל אני רוצה לספר לכם משהו, כי עזבו פוליטיקה, לפני איזה חודש, זכית להיות בהופעה של מה קשור. וואו! אז תקשיבו רגע, בואו, הנה, אני... איפה זה היה, איילת? רגע, בואו אני אספר. זה היה במסיבה. אוקיי. זה היה שעה אחרי שנאמתי בוועידת מפלגת העבודה, לא נאום קל הייתי אומרת, אם אתם זוכרים אותו, נכון, אוי אוי. גדולה, וזה וזה וזה. טוב, אצלך תמיד יש שערות. רגע, רגע. לא, רגע, ואז אני מגיעה הביתה, ואמרתי לך, כמויות, כן, נו. זה נכון, יש לזה משהו. נכון. אני אגיע הביתה, מה יהיה לי כוח לבוא למסיבה, וזה וזה, תקשיבו לי טוב. שכחתי בשנייה, סליחה שאני אומרת, מתנצלת בפני כל צירי מפלגת העבודה. יאו, זה כיף לשמוע. שכחתי מהם תוך שנייה. איזה כיף. קראנו את הרחבה. וואו. אם אפשר היה לעשות את זה כל שנה, כאילו כל שבוע, לא רק אחרי ועידת מפלגת העבודה, זה היה מאוד מאוד עוזר לכולנו. כן. עכשיו, הילד אבל, גם, כמו איתן, כן. עוזב את הכנסת. הרי, הילד עוזב, את הילד לא מצטערת? כן. בסוף את לא מצטערת, הילד? תשמעו, אני בוא עכשיו נעשה רגע של גילוי, אני מתה על הכנסת, אני אוהבת את הבית הזה, אם חברי הכנסת החדשים יאהבו אותו רבע ממה שאני אוהבת את המקום הזה, הם יצליחו לעזור להמון המון אנשים, כי בעיניי בסוף זה כמעט תרופת הפלא לכל הבעיות שיש גם בתוך הפוליטיקה הישראלית. אז אני לא אגיד לכם, לא שקרה, זה לא קל לי, אבל אני חושבת שלעצמי, ובעיתוי שזה קרה, עשיתי את ההחלטה היחידה שאני יכולתי לקבל, ואני יודעת להתחייב אגב לציבור, שלא משנה מה, יש אנשים שכאילו זה הצבע שלהם, אני זכיתי שאני מבטיחה להיות שם בזירה הציבורית גם בעתיד. את חושבת שעשית משהו, שתפקיד חבר כנסת זה משהו שמאפשר לבן אדם כן לעשות איזשהו שינוי? בטח, וואו, תקשיב, עניין. אתה יודע, היום דיברתי עם איזושהי אימא שעוברת, איזשהו עצם פרטי מאוד מאוד קשה, ואתה אומר לעצמך, נשבעת לכם, סליחה ש... זה לא בגלל שזה אני התקשרתי, אני אומרת לך שכל חבר כנסת, שם מרים טלפון, כי אתם יודעים, יש המון אסונות שקורים למשפחות בישראל, שרוב האנשים בכלל לא יודעים עליהם. נכון. ואתה מרים טלפון, ובאותה שנייה, אתה יודע, זה לא הקרה באמת, כי כשהורה מאבד ילד, אין דרך להקל עליו, ואין לי שום אשליות בעניין. אבל היא הייתה צריכה עזרה במשהו בירוקרטי קטן, ואני הייתי מוכנה להיות שם. עכשיו, אני אומרת לכם, כן, בעיניי גם זה שינוי, כי זה אומר שאנחנו שם אחד בשביל השני, וסולידריות חברתית זה דבר שככה יוצרים אותו. כי אם אנחנו מתגייסים בשביל הציבור... זה נכון, אבל הילד, אני חייב לשאול שאלה, איפה הדברים הגדולים בסוף? אני אומר, את מדברת פה על דברים שהם כביכול קטנים. בוא נדבר לך, בוא נדבר. אני ראיתי לפני יומיים את עניין המים, המפולת הזאת בנהר, על הנערים המדהימים האלה שלצערי הרב הלכו. למה לא הוקמה שום ועדה? למה אף אחד לא עושה שום דבר עם הדברים הגדולים? זה מטריף אותי, כאילו יש פה כל כך הרבה פרשות גדולות שעליהם לא עושים שום דבר, אבל חברי הכנסת ברוב הזמן עושים לדברים הקטנים. אבל בוא, אבל שהם גם חשובים, אגב, הם מאוד חשובים. לא, לא, לא. אני התחלתי איתכם ישר מן הפרט ומן הפרט אל הכלל. כן. אני, אתם יודעים, הובלתי מאבקים לא טריוויאליים, בין המחלקה ההמטו-אונקולוגית, בית הספר בצפון תל אביב שפעל בו פדופיל, שהיינו צריכים להעביר את המנהלת מתפקידה, שזה לקח שנה.
האסון בצפית, שאני הייתי בין הח"כים שיזמו את הדיון הקשה מאוד במשרד החינוך בעניין הזה, כי היינו, ידענו שאנחנו חייבים לעשות את זה בשביל ההורים, וזאת הייתה חובתנו, ונכשלנו. כן, כי אף אחד לא לקח אחריות על הדבר הזה, וזה נורא מתסכל. את יודעת, זה גם היה, אם אני ממשיך את הדברים של אסי, זה שהדבר הראשון שנתת זה איזה דוגמה שאת מצליחה להרים טלפון ולקמבן איזה משפחה שבמצוקה, זה דבר בעיניי שהוא... לא, לקמבן אני אומר ברמה של כאילו לעזור, בסדר? לעזור. בסדר, בסדר, אבל כאילו... יש לי אח שהוא רופא, והוא היה בפלושיפ בקנדה, והגיע אליו למרפאה שר בממשל הקנדי, והוא עמד בתור כאחד ככל האדם, והוא שאל אותו על העניין הזה, שהוא עומד שם בתור, והוא אמר לו, לא, אם אני אקמבן את עצמי ואכנס מחוץ לתור, להפך, אני יכול לשלם על זה מחיר. ופה... כל התרבות שלנו הפכה להיות איזה סוג של בוא נקמבן פה ובוא נסגור שם, נכבה שריפה שם. רגע, קודם כל, כיבוי שריפות אני מבטיחה לכם קורה גם בקנדה, אבל אתה צודק בדבר אחד. בישראל, בגלל הסבך הביורוקרטי, אתה מוצא את עצמך לפעמים כחבר כנסת, שזה הדבר כמעט המיידי שאתה יכול לעזור בו יחסית בקלות. אבל אני יכולה להגיד לך שכל המאבקים שאני התגייסתי בשבילם, הם היו מאבקים שהם היו הרבה יותר מאשר הסוגיה הביורוקרטית, אלא סוגיה של משבר גדול ממש, ואסון נחל צפית הוא דוגמה קלאסית לעניין. חברים, התרבות השלטונית שלנו, סליחה שאני ככה מחרבת צמחות, במקום אחר כשהיה דוח... את תמיד מחרבת צמחות, בסדר. אז בשביל זה אני פה, אבל כש... לא, לא, זה סבבה לגמרי, אבל אם היה יוצא... דוח כזה חמור של מבקר המדינה על משרד התחבורה 10 שנים לאחור, לא היה שר תחבורה. זה הכל, הוא היה קם ומתפטר, אבל אצלנו, מה פתאום? טוב, מילת סיום, הילד. מילת סיום, לא. כן. זה לא מתאים למילת סיום, כי אנחנו עכשיו בפורים. למרות שרציתי לספר לכם שעברתי ליד הבית של שר ההגנה היווני, במקרה ליד שר ההגנה היווני שנכנס לכלא ל-20 שנה על שחיתות. אבל אני אומרת לכם... מה את רוצה להגיד, הלוואי אצלנו? לא! לא, אני יווניה, אבל הלוואי... את יווניה? את יווניה? צריקי, שבירי איזה צלחת, נראה אותך. קוראים לה גברת נחמיאס. גברת נחמיאס, זהו. אני אגיד לכם קלימרה. מאיפה ביוון את? סלוניקי. באמת? ברור. וואלה. לא, אינון, כל כך הרבה שנים אנחנו מכירים, אתה לא ידעת שאני סלוניקאי? לא, לא. לא ידעתי שהנחמיאס זה הסלוניקי כאילו? ברור. וואלה. ברור. יישר כוח, יישר כוח גדול. לא, אבל עכשיו אתה מבין מאיפה האנרגיות וגם מאיפה העצבים. אני התפללתי לא מעט בבית כנסת יאנינה, כאילו, של יוונים גם כן. זה מרגש, נכון, זה מרגש. היא תמשיך עם האנרגיות גם אחרי הכנסת. תודה, איילת, תודה, שיהיה בהצלחה. איך אתה מסכם את ה... קודם כל נעמתם לי, מעט החכמתי, אתם אנשים מאוד רציניים. לא, אנחנו... אתם אנשים מאוד רציניים. אנחנו משתדלים לעשות את זה. ענת רצינית, אני לא רציני. לא, לא, שזה... כי בסוף... תקלילות. אתם מתעסקים בדברים כל כך רציניים, אז אני יכול להבין מאיפה זה בא. כן. היה לי מאוד כיף, נורא. תודה, אסי שבאת. ענת, תודה. ענת, ממש תודה לך. תודה, איך היה לה... אני חושב שהוספת לשידור. נכון. ויציק אהרון ועידו כהן, עדן בן ארי, נטע יערי, תודה. תודה לגלית חנגל חסון המאפרת שהפרה את כל השדרים ועובדי הרדיו. כן, זה מדהים, נכון. תודה לביסקוטי בית יותר טעמים על האוכל המדהים שהביאו לנו לפורים. חבר'ה, מי אחרינו, סער? מי אחרינו? בן פיץ ואריה אלדד. איזה אהובים, אני מת עליהם. חבר'ה. שיהיה פורים שמח. יאללה, חג שמח.